M זו כמות הכסף במשק, מה שאנחנו מכירים כ-M1, מזומנים שבידי הציבור ועוד פקדונות עובר ושב. מי שיכול לשלוט על כמות הכסף במשק זה הבנק המרכזי באמצעות עירוי חיצוני, באמצעות שינויים ביחס הרזרבה. V, מהירות המחזור. מה זאת אומרת מהירות המחזור? כמה פעמים בשנה מחליף הכסף ידיים. אם נבודד פה את המשוואה הזו, מה נמצא? ש-V שווה ל-P כפול Y חלקי M. מה המשמעות? P כפול Y זה התוצר בערכים נומינליים. M זה כמות הכסף. זאת אומרת, כמה פעמים אנחנו קונים בכסף את התוצר במשק במהלך תקופה מסוימת. נניח ש-P כפול Y זה התוצר במשק הוא 1,000. וכמות הכסף במשק היא 200. אז כמה פעמים עם ה-200 אנחנו קונים את ה-1,000? 5 פעמים. 1,000 לחלק ל-200 שווה ל-5. אז מהירות המחזור זה כמה פעמים אנחנו מגלגלים את הכסף בשנה, בתקופה, כדי לצרוך את הכמות המסוימת של סחורות ושירותים. במקרה הזה זה התוצר. אז מהירות המחזור זה משהו שאנחנו יכולים לגזור אותו מפונקציית הביקוש לכסף. אנחנו נראה את זה בהמשך. M כפול V שווה ל-P כפול Y, כלומר כמות הכסף כפול מהירות המחזור שווה ל-P כפול Y, לרמת המחירים במשק כפול רמת התוצר. אם נחזיק את M קבוע, את V קבוע, כלומר את מהירות המחזור נחזיק אותה כקבועה, נקבל M שווה ל-P כפול Y. המשמעות שאם אנחנו מגדילים את M והתוצר נשאר קבוע, אז מה חייב לקרוא ל-P? הוא חייב לעלות. כלומר, אנחנו יכולים למצוא הסבר מדוע רמת המחירים במשק עולה, מדוע יש אינפלציה, ואנחנו תולים את האינפלציה בגידול בכמות הכסף במשק. כלומר, מי שאחראי ליצירת אינפלציה במשק זה הגידול בכמות הכסף במשק. ככל שכמות הכסף במשק תגדל מעבר לגידול של התוצר, זה יבוא לידי ביטוי ברמת המחירים. ניתן דוגמה. את תורת הכמות של הכסף אנחנו יכולים לפרק לגורמים הבאים. השינוי ב-M ועוד השינוי ב-V שווה לשינוי ב-P ועוד השינוי ב-Y. כלומר, אנחנו בודקים את שיעור השינוי של כל משתנה, ואז אנחנו יכולים לחבר כמו שעושים בלנים. שינוי ב-M ועוד שינוי ב-Y. כאשר אנחנו מניחים שהשינוי ב-Y הוא קבוע, ש-V הוא קבוע, אז השינוי ב-V הוא 0. לכן אנחנו יכולים לרשום שזה שווה ל-0. אז מה נותר לנו? שהשינוי ב-M שווה לשינוי ב-P ועוד השינוי ב-Y. אז אם למשל כמות הכסף במשק גדלה ב10%, אבל התוצר במשק גדל רק ב2%, כלומר שיעור השינוי של התוצר הוא 2%, ושיעור השינוי של כמות הכסף היא 10%, אז מה אנחנו יכולים להסיק מהמשוואה הזו? ששיעור השינוי ברמת המחירים במשק הוא 8%. כלומר שרמת המחירים במשק עולה ב8% כדי לייצר לנו את האיזון הזה. אז אנחנו מסתכלים על תורת הכמות של הכסף בשינויים. שינוי ב-M ועוד שינוי ב-V שווה לשינוי ב-P ועוד שינוי ב-Y. אז כל שינוי ב-M שהוא מעבר לשינוי ב-Y יבוא לידי ביטוי בשינוי ב-P. אם כמות הכסף במשק גדלה ב5% והתוצר גדל ב5%, אז שיעור השינוי ברמת המחירים יהיה 0, כיוון שהגידול בתוצר היה בדיוק כמו הגידול בכמות הכסף במשק. אז מתי המחירים עולים? המחירים עולים כאשר הגידול בכמות הכסף עולה על הגידול בתוצר. ואנחנו יכולים לראות כאן שיש קשר הדוק בין שני המשתנים. ממצאים אמפיריים מראים שיש קשר בין כמות הכסף לבין הגידול בשיעור האינפלציה,
ככל שבנק מרכזי מדפיס יותר כסף, אז הוא יוצר יותר אינפלציה, כיוון שבדרך כלל מדפיסים שיעור שינוי גדול יותר משיעור השינוי ברמת התוצר במשק. אז אם כן, מי יכול לשלוט על האינפלציה? הבנק המרכזי. אם הבנק המרכזי יפסיק להדפיס כסף, אז רמת האינפלציה במשק יכולה לפחות או לקטון. זו אינפלציה של ביקושים. כאשר מדובר על אינפלציה של תשומות, כלומר אינפלציה שהמקור שלה הוא לא בעודפי ביקוש, אלא בהתייקרות של תשומות הייצור, אז הקשר הזה אנחנו לא יכולים למצוא אותו, וזה קרה בשנות ה-70 של המאה הקודמת, משבר האנרגיה שהביא לעלייה ברמת המחירים בלי קשר לשינוי ציוני. מה יכול לגרום לאינפלציה? יש 3 גורמים מרכזיים שגורמים לאינפלציה. הגורם הראשון נקרא עודפי ביקוש. כשיש לנו יותר ביקוש מהיצע בכל מוצר ומוצר, אז המחירים של המוצרים עולים, וכשהמחירים של המוצרים, של כלל המוצרים במשק עולים, מתחיל תהליך של אינפלציה. מה יכול לגרום לכך שכל המוצרים במשק יעלו? למשל, שיש לנו עודף של כסף בשוק, ואז עודף הכסף הזה גורם לכולם יכולת לצרוך יותר, וזה גורם לעליית מחירים. אז עודפי ביקוש זה אינפלציה של ביקושים, שהמקור שלה הוא בדרך כלל מהדפסה של כסף, כמו שראינו בתורת הכמות של הכסף. עודף ביקוש, אם לוקחים עקומת ביקוש ועקומת היצע ויש עודף ביקוש, המחירים עולים, אז אם ניקח את זה לכל מוצר ומוצר, נוכל להסביר למה יש תהליך של עליית מחירים. גורם שני לאינפלציה יכול להיות התייקרות של חומרי גלם, מה שקרוי אינפלציה של תשומות. אינפלציה של תשומות, כיוון שמחירי חומרי גלם מתייקרים, וכשאנחנו בתור יצרנים לא רוצים לשאת בעלות הזו, מגלגלים אותה הלאה, אז אנחנו מעלים את המחירים. עליית המחירים היא גורמת לאינפלציה. התהליך הזה של עליית מחירי התשומות היה מאוד מאוד קרדינלי בשנות ה-70 וה-80 כתוצאה ממשבר האנרגיה שהיה בשנות ה-70, כתוצאה ממלחמת יום כיפור, וזה גרם לעליית מחירי חומרי גלם בעולם. זה גרם גם לעליית מחירי המוצרים, גם במדינת ישראל וגם במדינות אחרות, אז לזה קוראים אינפלציה של תשומות. מה יכול להיות תשומות? גם עבודה. אם שכר העבודה יעלה, אז זה יכול לייצר סוג של אינפלציה, כי עלויות הייצור מתייקרות. וסוג שלישי שיכול לגרום לאינפלציה זה ציפיות, אינפלציה של ציפיות. מה זו אינפלציה של ציפיות? כאשר הציבור צופה שהמחירים הולכים לעלות, אז הוא היום יקדים את הרכישות שלו. עצם הקדמת הרכישות תגרום לעליית מחירים נוכחית. כלומר, ציפייה לעליית מחירים עתידית גורמת היום לעליית המחירים. איך אפשר גם לראות את זה למשל בהסכמי שכר? נניח שהעובדים צופים שתהיה אינפלציה בשנה הבאה, אז הם מבקשים היום תוספת שכר כדי לפצות אותם על האינפלציה, וכשנותנים להם תוספות היום למעשה מייקרים את עלות שכר העבודה, וזה גורם לאינפלציה של תשומות. בישראל בשנות ה-80 האינפלציה הייתה תוצאה גם של עודפי ביקוש, גם של מחירי חומרי גלם וגם של ציפיות. כלכלנים בדרך כלל נתנו לכל גורם כזה משקל יחסי של שליש. אינפלציה מודדים באמצעות מה שנקרא מדד המחירים לצרכן. זה מדד שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת אחת לחודש, ב-15 לכל חודש, בגין החודש הקודם, והמדד הזה נמדד בנקודות. שיעור השינוי של הנקודות מבטא את שיעור העלייה של האינפלציה. המדד הזה זה סל של מוצרים שהלשכה סוקרת מדי חודש כדי לבדוק בכמה הם השתנו. אינפלציה גורמת לשחיקה של כוח הקנייה, כלומר במונחים של מוצרים אפשר לקנות פחות מוצרים עם הכסף כי המחירים עלו. אם יש לי 1,000 שקלים ואני יכול לקנות ב1,000 שקלים אייפון, אז יש לי אייפון אחד, אבל אם המחיר של האייפון עולה
ל-2,000 שקלים אני לא יכול לקנות, אני יכול לקנות חצי אייפון. אז זה נקרא שחיקה של כוח הקנייה. שחיקה של כוח הקנייה זה תוצאה של אינפלציה, ומי נפגע משחיקה של כוח הקנייה? בדרך כלל העניים במשק, אלה שהשכר שלהם נמוך, ומחירי המוצרים שבדרך כלל מתייקרים, הם המוצרים שכולם צורכים אותם, מוצרים בסיסיים. אז נזקי אינפלציה זה שחיקה של כוח הקנייה והעמקת הפערים בחברה, כלומר העניים נעשים יותר עניים ומעמד הביניים הופך להיות מעמד נמוך יותר, כיוון שכוח הקנייה שלו נשחק. כאשר האינפלציה השנתית עולה בשיעור של למעלה מ-50%, זה נקרא היפר אינפלציה. אז היפר אינפלציה ששיעור האינפלציה החודשי הוא למעלה מ-50. אנחנו יכולים לרשום את הנוסחת הקשר הזו באופן הבא: 1 ועוד r גדול שווה ל1 ועוד פאי כפול 1 ועוד r קטן. זו נקראת נוסחת פישר המדויקת. היא שונה בנוסחת פישר המקורבת ש-r ריבית נומינלית שווה לפאי ועוד r. כלומר, אם יש לנו שיעורי אינפלציה נמוכים ושיעורי ריבית נומינלית נמוכים, אנחנו יכולים להשתמש בקירוב הזה שריבית נומינלית שווה לאינפלציה ועוד ריבית ריאלית. אבל אם אנחנו מדברים על שיעורי אינפלציה וריבית נומינלית בשיעורים גבוהים, נשתמש בנוסחת הקשר 1 פלוס r שווה ל1 פלוס פאי כפול 1 פלוס r קטן, כיוון שזה ייתן לנו תוצאות מדויקות יותר. כדי שניווכח בשוני בתוצאות, אני אתן דוגמה מספרית. נניח שהריבית הנומינלית שלנו היא 30%, הריבית הריאלית היא 7%. אם נלך לפי נוסחת פישר הלא מקורבת, הרגילה, נקבל שפאי שווה ל-r גדול פחות r קטן, כלומר שפאי שווה בקירוב ל-0.3, אנחנו הופכים את האחוזים לשבר עשרוני, 0.3 פחות 0.07 שווה ל-0.23, שזה כפול 100 ייתן לנו את התוצאה באחוזים, אז שיעור האינפלציה יוצא לפי הנוסחה הזו 23%. עכשיו אם נלך לפי הנוסחה המקורבת שאומרת 1 פלוס פאי שווה ל-1 פלוס r גדול חלקי 1 פלוס r קטן, אם נחשב את האינפלציה הנובעת מהנוסחה הזו, נקבל שפאי שווה ל-1.3 חלקי 1.07 פחות 1 יוצא 0.2149. אם נכפיל את זה ב-100 נקבל 21.49%. כלומר, בנוסחה המדויקת האינפלציה היא 21.49%. בנוסחה הלא מקורבת זה יוצא 23%. וככל שנשתמש בשערי אינפלציה, בשיעורי אינפלציה ובשערי ריבית גבוהים יותר, הפערים בין התוצאות האלה ילכו ויגדלו, ולכן יהיה כדאי תמיד להשתמש בנוסחה המקורבת. והנוסחה המקורבת אומרת לנו למעשה שפאי שווה 1 פלוס r חלקי 1 פלוס r קטן פחות 1 כפול 100, וכך אנחנו מקבלים את שיעור האינפלציה באחוזים. אם נתון לנו שער הריבית הריאלית ונתונה לנו האינפלציה, אז אנחנו יכולים למצוא את הריבית הנומינלית. אז פה נחלץ את הריבית הנומינלית מהנוסחה הזו ונקבל את הנוסחה הבאה, ש-r, ריבית נומינלית, שווה ל-1 ועוד פאי כפול 1 פלוס r קטן פחות 1 כפול 100. כדי להפוך את זה לאחוזים, זה ריבית נומינלית באחוזים. אז בואו ניתן דוגמה. נתונה אינפלציה של 97%, נתונה ריבית ריאלית של 4%. אז מהי הריבית הנומינלית? לפי נוסחת פישר, r שווה ל-1.97 כפול 1.04 פחות 1 כפול 100, אז הריבית הנומינלית היא 104.88%. אם היינו משתמשים בנוסחה הלא מקורבת, ש-r שווה לפאי פלוס r, היינו מקבלים שהריבית הנומינלית הייתה יוצאת 101%, והנה סטייה של כמעט 3.9%, שזה המון כשמדברים על שיעורי ריבית.